רגע לפני שנבזבז לכם את הזמן על צפייה בסרטונים חסרי משמעות בלי שום קשר אחד לשני ונעטוף את הכל בתוכנית בשם גארבג' 2, חשוב לנו להתייעץ איתכם לגבי השער היפה של השבוע. והפעם יש לנו מצד אחד את נאמר והקפצה האומנותית שלו מול סלטה ויגו. וזה נכנס, וזה נאמר, שמסיים את ההתקפה בשער יומי. ומולו התחרה ולא בפעם הראשונה וכנראה גם לא האחרונה, ניחשתם נכון, בבר, אפיל, עם הקשתה שלומדים רק בג'ונגל. טוב, האמת שזה קל, בבר מנצח, שנאמר ילמד להקפיץ מעל פילים, ואז נתחשב גם בו. גארבג' 2, פתיח, ומתחילים. ברוכים הבאים לגארבג' 2, חברים, בואו נדבר על דברים חשובים באמת, כמו זה שסוף סוף יש לנו נציג ישראלי מכובד ברשת, בכל הנוגע להקפצות. מדובר על חייל בצבא ההגנה לישראל בשם טל שאולוב שעושה טריקי עם הכדור, והכי חשוב, נשאר קול. מצד שני שריברי עושה דברים מרשימים עם הכדור, הוא חוגג את זה. מתוק הריברי הזה. כמעט מתוק כמו ילדים יפנים שפוגשים את רונלדיניו. ריברי, אתה רוצה באמת להרשים אותנו? תעשה את אתגר המדרגות. רוצה ממש ממש להרשים אותנו? אז שבור את סי גינס באתגר המדרגות שעומד על 89. האמת, מאוד מסוכן האתגר הזה, אל תנסו את זה בבית, אתם יודעים, לעלות אחורה עם המדרגות זה דבר מסוכן מאוד. אתם צריכים לחפש ענף בטוח יותר שפציעות בו הן בקטנה, ולכן אני ממליץ לכם על גולף. אפילו במשרד אתם יכולים להיות הכוכבים. הסכנה בגולף שבמגרשים הגדולים באמת אתם לא לבד. אתם צריכים לדעת להישמר, לא להתערף, בין אם זה תנין שמסתובב לכם עם דג בפה. Look at that. Wow. What a sight. He's holding on to that fish. או סתם שועל שמשחק לכם עם הכדור. אבל אם להיות כנים, הסכנה האמיתית היא לא לבני האדם, אלא לחיות, במיוחד אם אתה שחף. לא נעים. אבל אפשר לנסות כמה שרוצים להתחמק מהסכנות, ובסוף אתם יודעים מה קורה. הפציעה מגיעה ברגע הכי לא צפוי. אז כמובן שמדובר בסרטון קלאסי, ובואו רגע לא נתעכב על הפיצוץ הזה שהבחור קיבל לפרצוף, אלא על הוצאת החוץ הפנומנלית הזאת, שפשוט הופכת כל זריקה לפצצה לתוך הרחבה. כל הגולים שראיתם, כולם טעויות של שוערים. אז בכדי ליצור העדפה מתקנת למגזר השוערים, נצפה עכשיו בהצלה מדהימה. טוב, רגע, לפני שאנחנו מסיימים, דיברנו לא מעט בתוכנית הזאת על אתגרים ומאותגרים.
אז נסיים עם אתגר מרשים במיוחד שנערך עם שחקני ביירן מינכן, המשלב טכניקה בכדורגל, כדורסל וקוביה גדולה. כן, מתבקש. עד כאן, garbage time. And getting us underway, Nicholas Dorsch. Go, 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 go. Viel zu langsam. Slow and steady by the youngster. No 3-second penalties picked up so far. All about accuracy with him. With the basketball, it's Mats Hummels, a world champion. Will he be a Kipiapi relay champion? Again, concentrated. And the finish. And it's in the barrel. Mats Hummels with the dice. Almost dancing his way round the flagpole. Oh, lovely touch, but he's picked up another penalty. Oh, time is ticking away now for Bayern. Not quite in. 7 penalties racked up.